בכל מערכות הקבורה בירושלים לא נתנלתה דלת שכזו על בריחיה. משקל הדלת כ-300 קילוגרמים, ו-2,000 שנים ויותר לאחר שהותקנה, סובבת הדלת יפה על ציריה. איתום מוחלט של המערה מפני השפעות אקלימיות מנע ככל הנראה חלודה בבריח. הטרנטלות הארסיות שרבצו בחשיכה נאורו לשמוע כניסתנו, והן מתקרבות מן הקירות והתקרה לבחון את הבאים. אם היו לך, יש לי כמה עוד עסקים מהם.